7, נכון. 7. נכון. 7, זה 8. בן, אתה מוכן לעזור לי? אוקיי. כן. פה תחזיק. בן פאקינג טניה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שקידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. I gonna see? I gonna see? Yeah. בן, תספור את הנרות. תספור. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בערך.